פרשת ויתחנן רביעי. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר אליהם, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אדוני אלוהינו כרת עמנו ברית בחורב. לא את אבותינו כרת אדוני את הברית הזאת, כי איתנו אנחנו אלפו היום כולנו חיים. פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש. אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דיבר אדוני, כי יריתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים. על פני לא תעשי לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה פוקד עוון אבות על בנים ועל שלישים ועד רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר סופך אדוני אלוהיך ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך. לא תעשי כל מלאכה אתה ובנך ובתיך ועבדיך ואמתיך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך למען ינוח עבדיך ואמתיך כמוך. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן סופך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. כבד את אביך ואת אמך כאשר סופך אדוני אלוהיך למען
يارخون يا ميخا والماعان يطبلخ عال هادما أشير أدوناي إلهيخا نوتين لاخ لو ترصح ولو تنقف ولو تغنوب ولو تعني برعخا عيد شام ولو تحمود إيش تريخا ولو تتقفي بيت ريخا سديه في عبدو فأمتو شورو فحمرو في خول أشير لريعيخا.